כל היום אנחנו בניינים בונים פה, one and only סביונים, גני מרום ואקו, מנצלים כל הזדמנות לחלוק קצת על האש, לעלות תמונות לפייס, טופים בשתי ידיים, כל מיכל שרק נותנים לוקחים בשתי ידיים, ואת המחיר חותכים לשניים, חשבונות לקבלנים סוגרים כי יש שם חור, חשבונות העיקר שיהיה פה טוב. צריכה להכין את המשפחה, אז פתאום נתגלה